שלום וברוכים הבאים לעוד פרק של אימונים עם רם. והיום אנחנו נעבוד על מספר אימונים פשוטים שאפשר לעשות עם משקולות. אנחנו נעשה היום מספר קצר של אימונים שאפשר לעשות בבית רק עם זוג משקולות. אנחנו נתחיל בבייספ קרל. הבייספ קרל מבוצע בצורה כזאת. אנחנו עומדים עם המשקולות לצד הגוף, מסובבים ומעלים, לאט ומבוקר. בלי להזיז את הגב, הגב נשאר ישר. המרפק לצידי הגוף לא זז יותר מדי. הוא יכול לזוז קצת, אבל לא לזוז יותר מדי. אם אנחנו מעלים משקל ואנחנו רוצים לעשות את זה רק בשביל המשקל ולא בשביל לעבוד על השריר, אז היינו עושים ככה. אבל כאלה לא עובדות על השריר. זה פורום לא נכון וזה מיותר. צריך לעשות את זה איטי ומבוקר. זה עובד על כל הבייספט. אומנם הוא מתרכז בחלק הזה של הבייספט, שנמצא בין הבייספט לטרייספט, אבל זה התרגיל שהוא כנראה הכי טוב לבייספט. עכשיו אנחנו נעבור לתרגיל אחר. זה תרגיל לגב. אנחנו תופסים משקולת אחת, ועדיף עם יותר משקל ממה שעושים את הבייספ קרלס, אבל אני עכשיו לא אעכב אתכם ואני אעשה את זה מהר. אנחנו שמים יד אחת על הספסל, רגל אחת על הספסל, גב ישר, פה רגל תומכת על הרצפה, ואנחנו מעלים את זה באיטיות ובצורה מבוקרת. זה עובד באופן עיקרי על הלאטרליס, על הלאטס, פה. אבל השריר המשני שעובד פה זה גם הפורארם, שהיא עוזרת לייצב ולהחזיק את המשקולת. עכשיו נעבור לעוד אימון לגב. זה נקרא bent over dumbbell rows. אוקיי? אנחנו מתכופפים, גב ישר, חשוב מאוד. המשקולות כאן והן עולות למעלה. מזכיר מאוד RDL, אבל RDL לא, סליחה, לא מזכיר RDL, מזכיר ברבל רוז, זה אותו דבר רק עם דמבל. כי עכשיו נעבור טיפה לרגליים. נעשה את התרגיל שכנראה עשינו על כל מי שמתאמן, בולגריאן ספליט סקואטס. רגל אחת על הספסל, מתקדמים טיפה קדימה, המשקולות משתי צידי הידיים, ועושים סקואט על רגל אחת. תרגיל מצוין שעוזר לאיסוליישן של השריר, עוזר לבנות את השריר בצורה מצוינת. לעשות את אותו מספר של חזרות בשתי הרגליים. כמובן זה לא המשקל שעושים איתו את כל הדברים, יש לי משקל אחיד ואיתו אני מתאמן. אבל באימונים רגילים תשימו כמה משקל שטוב לכם, כמה משקל שנוח לכם, כמה משקל שלא מסכן אתכם. עכשיו נעשה עוד תרגיל. אני טיפה פחות אוהב אותו. אם אתם יכולים להשיג ברבל, שזה מוט ארוך, עדיף שתשיגו אותו. זה נקרא גובלט סקואט. אנחנו מחזיקים את המשקולת צמוד לחזה, עדיין ככה. הרגליים ברוחב מותניים, מתפונות קדימה, ואנחנו עובדים בתנועה של סקואט. ככה. הגב נשאר זקוף, יורד אותו מקום. אני רואה אנשים שעושים את הטעות שהם יורדים ככה. זה בעיקר קורה עם ברבל. עכשיו, זה לא בהכרח יסכן אתכם, אבל כשרובנו עושים סקואט, אנחנו רוצים לעבוד על שרירי הקוואדס שלנו. השרירים האלה. אבל כשאנחנו עושים סקואט ככה, זה עובד לנו על הגלוטוס מקסימוס. זה לא מה שאנחנו מכוונים אליו. עכשיו לאימון האחרון שלנו בערב. כמובן שיש עוד הרבה מאוד אימונים. כמעט אפשר לספור אותם, שאפשר לעשות רק עם זוג משקולות, אבל אין לי זמן להכל. אנחנו נעשה אימון, אנחנו נעשה תרגיל, שהוא תרגיל של רזיסטנס. אוקיי? תופסים שתי המשקולות, בצורה חזקה, גריפ טוב, ואנחנו מתחילים ללכת.
אוקיי? אנחנו מתהלכים, קילומטרים אפילו. והדבר הזה, לא רק שזה תרגיל לכל הגוף, אבל עובד במיוחד על הפורהארד, וזה תרגיל בניגוד לכל מיני תרגילים שהם גם טובים. שאתה יושב ככה ואתה מזיז את המשקולות, וזה עובד לך, זה מאיפה. עובד על חלקים שונים בפורהארד, עובד על נגיד אם אתה לוקח את המשקולות מאחורי הגב עושה ככה, עובד על החלק הזה בפורהארד, אבל זה לא דברים שאנחנו נתקלים בהם ביום יום. אם אנחנו רוצים לחזק את הפורהארד בשביל להסיע מסעים יותר כבדים, לא רק בשביל הענפות כמו דדליפט או רוז, אלא גם בשביל לסחוב נגיד את המצרכים מהמכולת, אנחנו צריכים לעשות פארמר קריז. בואו נדגים שוב, פעם אחרונה. תופסים תפיסה חזקה. הרבה אנשים עושים ככה, כי זה יותר קל, שערי במקום. הם עושים ככה, כי זה יותר קל, הם מחזיקים את זה על הצבעות. זה לא טוב. להחזיק תפיסה חזקה, להתחיל ללכת. תודה רבה לכם. אני הייתי רם. תזכרו, אימוני כוח זה לא רק בשביל אגו, זה בשביל להשאיר את הגוף שלכם חזק יותר ולגרום לכם לחיות ליותר זמן. יום טוב.